אני ליבר בלילטי, אני בת 22, אני מתל אביב. אני מתעסקת באופנה, אני מייצרת תוכן לרשתות חברתיות של כל מיני חברות אופנה. אני חיה אופנה, אני נושמת אופנה, אני מייצרת אופנה. בקיצור, אני אופנה. הייתי על החדשה, היא בחורה מגניבה, אמיתית, פייטרית, שבאה לעבוד. הסטייל שלי כל כולו מושתת על האטיטיוד שלי. אני פשוט חושבת שהבגדים לא בונים את הבן אדם, זה הבן אדם שמביא את עצמו ללוק. אני חושבת שאני איט גרל בגלל שאני ליבר בלילטי, ולא בגלל החולצה שלי של הדיקה, הטופ שלי של הדיקה, הג'קט שלי של קלווין, זה לא באמת מעניין, מבחינתי זה נונסנס. איט גרל היא בחורה שמתעוררת בבוקר, והיא משהו שאנשים רוצים להיות. איט גרל, זה העונה החדשה, בקרוב בהוט בידור ישראלי ובהוט ויהודי.